ברוכים הבאים חברים, אתם כבר עשיתם את הצעד הראשון הנכון ואתם בדרך להוריד את המדריך שזה מדהים. השלב הבא זה בעצם להפוך את כל הידע הגדול הזה לתוך פרקטיקה. אז אנחנו מזמינים אתכם לפגישת מיקוד נכונה, מדויקת, שבה אנחנו נהפוך את כל הדבר הזה, את החלום הגדול הזה, לתוכנית עבודה מסודרת. תשאירו את הפרטים, תקבעו פגישה ונתחיל לעבוד. שיהיה בהצלחה.